בוקר טוב וברוכים הבאים לסקירת המטח השבועית המוגשת לכם מטעם סמארט קפיטל. האירו עבר שבוע קשה, הגיע לשפל טרי של 8 חודשים וצועד לקראת שוויון עם הדולר. הדולר האמריקאי נהנה משבוע חזק של רווחים ושלח את הפאונד מטה תוך כדי המתנת המשקיעים להעלאת הריבית על ידי הפד בדצמבר. הזהב סגר את השבוע בירידה תוך ציפיות להעלאת הריבית על ידי הפד בדצמבר, דבר שהשפיע לרעה על מחיר הזהב. שבוע הפכפך הסתיים כמעט ללא שינוי עבור צמד המטבעות, כאשר צעדי שני הבנקים המרכזיים שלטו על המסחר. הניקיי 225 סגר בירידה בעקבות הערות שליליות מן הבנק של יפן ופרסום מידע חלש אשר הכביד על הבורסות ביפן. המתיחות הגוברת במזרח התיכון והתחייבות ערב הסעודית לקצץ בתפוקה עודדה את מחירי הנפט על אף כמויות השיא במאגרים. הבורסות בארצות הברית סגרו בעלייה שבועית לאחר פרץ של עליות במניות האנרגיה ושיפור בסנטימנט אשר עודד את המניות האמריקאיות. אלה היו חדשות המסחר שלנו ליום ראשון. מכולנו בסמארט קפיטל אנו מאחלים לכם יום מסחר פורה.